אנחנו לומדים ריקוד זוגות שנקרא אוהבת, לא אוהבת. ארקדי דוכין, מילים, לחן ועיבוד ומיקס ומה שאתם רוצים. בין שמאל בת, אבל הריקוד לא שלו, אני חושב. בין שמאל בת ימין, שלושה צעדים, הנפת, ברך צעדה תימנית, פנים מול פנים, שקל סיכול, פנימה, סיבוב בארבע, תוך כדי התקדמות על הקו, והדבר הזה חוזר שנית, אחת, שתיים, הנף, צעדה תימנית, פנים, משקל סיכול, סיבוב בארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. קטע הבא, אנחנו פנים מול פנים, הצידה לאחור, הצידה לפנים, מתיחה, החלפת מקום, הבן עושה את ההחלפה עם יד ימין שלו ושמאל של הבת. בסיום ההחלפה, שנינו עומדים עם פנים החוצה, והבן גורר את הבת יחד איתו. ברגל שמאל היא בימין, שלושה צעדים יושבים, משתדלים לו ליפול, חוזרים חזרה. אותו דבר קורה פה, אחת לאחור, אחת לפנים, מתיחה ונכנסים. שלושה צעדים, בום! חוזרים פנים מול פנים. הבן זה שעושה את הפנייה כדי לחזור אל הבת. בואו נחזור לשם, כדי שיהיה יותר פשוט. אכפת לכם? לא אכפת לכם, אתה בא מסביב לעציץ. אוקיי. עכשיו אנחנו עושים את הפזמון. הפזמון נהיה קצבי והיסטרי. הבן שמאלה, הבת ימינה. צ'ה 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 סיכול וצ'ה צ'ה נפרדים. שלושה צעדים וציר, שלושה צעדים אל הבת, בום, בארבע. עכשיו צ'ה צ'ה ופתיחה. צ'ה צ'ה הצידה, פותחים. צ'ה צ'ה הצידה, פותחים, והמבטים הם לכיוון ההתקדמות. מפה יש לנו שישה צעדים אלכסוניים, כשאנחנו עושים מאי מבט ואל הבת, מאי מבט אל הבת, מאי מבט אל הבת, תוך כדי התקדמות, ובסיום סיבוב בשני צעדים. ככה אנחנו מסיימים את הקטע. אז בואו נחבר מהתחלת הפזמון. צ'ה צ'ה סיכול חמש, שש, שבע, וצ'ה צ'ה צ'ה סיכול, וצ'ה צ'ה נפרדים, ואחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, בום, צ'ה צ'ה לאחור, צ'ה צ'ה לאחור, על הקו, אחת, ושתיים, שלוש, סיבוב שתיים. ואנחנו ממשיכים להתקדם. שבתי מים בססון מחליפים מקום, שבתי מים ססון מחליפים מקום. לסיום, אנחנו עושים בין בשמאל בת בימין, ארבעה צעדים בדריכות במקום, תוך כדי ניעות אגן למי שרוצה, מי שלא, לא חייב, אבל פה הידיים משחקות מכה מלמטה, כאילו אנחנו מטפסים. אוקיי? לטפס. אז בואו נעשה את זה. החל ו... אחת, שתיים, שלוש, ארבע. צעד במקום, בין שמאל בת ימין, צעד במקום, פונים גב אל גב עם נגיעה קלה, וחוזרים חזרה. המומנט מושך אותנו לכיוון חזרה בשבתי מים, ומתיחה כורכים את הבת, מסתובבים איתה, ומשחררים אותה. ובזה הסתיים הריקוד. אנחנו נעשה עוד פעם אחת הפזמון, בעיקרון רוב הריקוד קצת מתלבש על המילים של השיר. אז בואו נעשה את הפזמון. צ'ה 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 סיכול וצ'ה צ'ה נפרדים. ואחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש, בום. צ'ה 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 פתח. ועכשיו אוהבת לא אוהבת, אוהבת לא, סיבוב ומים. מים להתקדם מחליפים מקום. מים להתקדם, ועכשיו יש דאגות, מטפסים, אחת, שתיים, לא שרבה, הלוך ושוב, חוזרים חזרה, מים, רוצה אותך קרוב, לוקח אותה קרוב, ובסוף כי אין ברירה משחרר אותה, הריקוד נרקד בדיוק פעמיים, כשאחרי הפעם השנייה, הפזמון פשוט אחרי השחרור מהכריכה, פזמון חוזר פעם שנייה, אוהבת לא אוהבת בתיאבון.